אני הולך להעביר שידורים בזמן אמת, להודיע לציבור מה לעשות, כי צהל לא יודע כלום, הוא רק יגיד נחש צפע, חתול ורוד, כל מיני שמות, אתה מבין? ואחרי זה בין טיל לטיל הוא ישים את מתי כספי, יש לי ציפורים בראש, כמו שהיה במלחמת הפצפץ של סדאם. אתה אומר שיש אלוקים והכל, איך אתה מסביר את הדינוזאורים? כי במבול נחדו כל הבהמות, אז מוצאים עצמות. איפה זה כתוב, בתורה? לא, בעיתון הארץ נדמה לי. שומרת מצוות, דתייה מבית. והיום היא גם שומרת? והיום היא גם שומרת והיא במדרשייה. אז איך היא בדיון? לא, יש לה דיון, במעצר בית. צדיקה ממש, לא נותנים לה לצאת. גידלתי את הילדים בתלמוד תורה. הגיעו לגיל מסוים, והבן שלי שיושב לידי, הוא חזר פשוט בשאלה. לא, רק תגידי לי שיגיד לי מה השאלה, ואני אענה לו את התשובה. מה השמות? אבל לאט, כי זה... שמות לא קלים, אני מבין. אורי בנת שם? ידעתי שזה... ידעתי. כן, לגבי הפרסומות, משיח בתל אביב, אז אנחנו יודעים שזה המיסיון. השאלה פה, שאלו אותי, האם זה באמת המיסיון? גם אם זה לא המיסיון, המשיח לא בתל אביב. כל דבר שיש בהתר יש גם באיסור. עכשיו, אם אני, הוא שואל, אם אני רוצה, יש שתי תאילנדיות או שוודיות שאני רוצה, איך אני יכול לקבל אותם באיתור, באיסור? הוא רוצה כמה, כמה? עכשיו, אם התאילנדית רוצה להתגייר, והוא רוצה אותה, אם היא התגיירה, הוא יכול להתחתן איתה, בשלום על ישראל. אם הוא רוצה להתחתן עם כמה תאילנדיות, אז יש בעיה של חוק ביגמיה, הוא צריך להתגייר להיות תימני, ואז תימני אין לו בעיה, אתה מבין, להתחתן עם כמה.